למה אתה עושה לי את זה? מה אני חייב לך? מה עשיתי לך? למה אתה עושה לי את אלול עכשיו? למה עושה לי את אלול? אני סידרתי קידושין השבוע שעבר, שבוע שעבר תחילת שבוע, שבוע שעבר. אמרתי לי, יהודי, איך הגעת אליי? אשתי, הוא התקשר לי, אמר לי, הרב, אני היה לי סיוט מאלול, הגיע אלול, נכנסתי למיטה, סיוטים. הוא אומר, צף לי כל מה ששמעתי מהתלמוד תורה, אתה... הוא מספר לי שפעם עשו קידוש באלול, קידוש, נולד בן. הוא דיבר, רבו ישראל, אלול, ברית, אה? ברית, חותך, יחתכו אותך. חותך חיים לכל חי. מי יחיה, מי ימול. הם לא יוצאים מזה, הם לא יוצאים מזה. הייתי בישיבה בירושלים באלול, אומר לי, הרב, תעשה טובה, הרב, פלוצס. אומר לו, אחי, הרב, אני פלוצס? אני פלוצס, אחי? אומר לו, פיצוצס לפנים, אתה קרא פלוצס, אני פלוצס? אני בא לשחרר את הפלוצס. זה היה בסדר, זה הסבר שלנו, הסברים הזה באלול, חבל, זה הסברים שלמים, מהתורה וכתובים ונביאים, מגדולי ישראל. הוא אומר לי, פלוצס, הוא אומר, לא היה פה איזה רב שבוע שעבר, יצחיק אותם באלול. היום הנורא מה שהיה עכשיו, אמרתי, אבוי, מה אני אדבר איתך? למה, בחורים רוצים קצת אוויר? כן, והוא עכשיו, יואו, חבר, הרגשתי כמו אייפון מסונן, אני דורש ומרגיש שאני כל שנייה עולה לי הגוגל, לא, אל תגיד. כשאני מגיע לסמינרים, אני ישר אומר, אני מתחיל ככה, רבותיי, שלום עליכם. שהזמינו את הרב גלזר, יודעים שהזמינו את הרב גלזר. ויודעים שלא מתערבים גם לרב גלזר. ואני מבקש מכל מי שיש לו, ככה אני מתחיל. מה להגיד? תנו לי לעבוד. תנו לי לעבוד! אני יש לי יעד! אני אגיע ליעד, יגיעו המסרים, הכל יגיע. תנו לי לעבוד! בקיצור, רבו ישראל, למה אלו צריך להיות ימים עצובים? למה? תהיה את החסידי וזה יופי, תראה את החסיד. וכפחד באלול עם השטריימל ביד ובפקורן בער ומזלג בכיס דיל מי דרגר תדרם איזה קיגל בין השמשות אלוקים אומר תראה את הצדיק הזה זה מתוק די אתה אוכל את הפופקורן אתה אוכל את הפופקורן פופקורן נערכתי את זה ולא פופקורן לא פופקורן פופקורן לא צריך שתי פעמים פופקורן פי קוף, נון סופית, נבלעת בנחיר. עכשיו אתה שואל, לאן אתה הולך? אומר עכשיו בברוכס, של מי? של איזה רבי אחד פה צעיר, אני לא יודע. בכלל לא קשור אליו, אבל מה זה? זה שמחה לפני ראשון. זורמים. איפה תראה חסיד במקווה בשמונה וחצי בבוקר בראש השנה? ספרדים בזמן הזה מדמיין שצלו אותו על המנגל כבר, וזה, אתה יודע, או בקריאת התורה, אתה יודע, הספרדים ברוב הלחץ, הם נפטרים בברכת התורה, בקריאת התורה, אתה יודעים. חבר'ה, יש נץ, אתה יודע, וזה לחץ, ובלילה הם בלחץ, זה גם את הסימנים. שנהיה מלאים מצוות כרימונה. נהיה לראש ולא לזנב. סתלקו עיבנו ושנאנו, וכל משגיחנו. הוא בפחדים, הוא בלחץ, פחדים. ואז בבוקר הוא קם מוקדם, למה? כי מי שישן בראש השנה נרדם לו המזל. ספרדי שומע את זה, נרדם המזל לעברו, יש כאן עזיר, דווקא נחמם לי שעור. אבא יאללה, זה התכלית שלי לנוח, מה אמרת? איזה מסה. הפוך, נרדם מזל רדום כל השנה, זה אומר שאחלה שנה. צורם! אלוקים אומר שמטרת הצדיק הזה, תראה, הוא מתוק, הוא מתפלל, ויש קטעים מרגשים ומרגשים, כל בסדר גמור, כל בסדר גמור. ברור שבפחד, אתה יודע, הוא ככה עובר, הוא בא בבוקר, ואז יש את, אחרי הריח שחרית שבלחץ, יש את הפיוטים, כן? שיננים, שננים. זה היה חזן, פתאום אתה מסתכל לציבור, ונרדמים, וגם נוחרים, וגם ישנים, חלק נפטרים. חלק קופת חולים,
הוא בא מהאושפזים. תדעו, ספרדים יש להם פיוטים יפים. שינה, זה פיוט החבר הזמן. אני דופק בעזר, חבר'ה, כל השנה אני מחכה לפיוטים האלה, מה אתם נרדמים לי? אתה יודע, זה מפחיד, כאילו, בוקר, כולם תליטות, הם עייפים, ועל השולחן כמו בית העלמין סגולה, אתה יודע. וכאילו, היא רק עשר שלט, הלוויה באחד ורבע, באחד וחצי. איי, איי, איי. זה מה שחסר? מה? לכו לחסידים, מה אין שם תפילה? מרגשת, ויש דמעות באמצע גם. שהכל משוחרר, זה בא, חזר, חבל על הזמן. זה בא, חבל על הזמן. בואי סי, תקשיבו טוב, טוב, טוב. ממה?